בבוקר שאסור לאכול לפני התפילה, מותר רק לשתות. אז בא בן אדם בטעות ברך על מאכל בבוקר לפני שחרית, ופתאום הוא נזכר, האם יטעם? בדברי הרמב״ם בספר המצוות משמע שמה שחז"ל אומרים, לא תאכלו על הדם, לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם, ככה אומרים חז"ל. רואים ברמב״ם שהוא סובר שזה איסור דאורייתא, לא תאכלו על הדם. חז"ל דורשים מהפסוק לא תאכלו על הדם כמה דברים, והרמב״ם כותב שמה שזה לאו שבכללות, שיש כמה איסורים שלמדים מלאו אחד. כך כותב גם כן בספר החינוך, שזה איסור דאורייתא. כך שיטת הרעה, יש אומרים שהרעה חיבר את ספר החינוך, יש אומרים שלא, אבל זה כתוב גם בחידושי הרעה, ככה. מצד שני, מרן הבית יוסף כותב חד משמעית שזה איסור דרבנן, אכילה לפני התפילה זה דרבנן. כך כותבים תלמידי רבנו יונה במסכת ברכות, שזה ודאי איסור דרבנן. עכשיו לכאורה, אז לפני התפילה, אז יהיה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אם לא תטעם, אז זה ספק דאורייתא של ברכה לבטלה. אם כן תטעם, זה ספק דאורייתא של לטעום לפני התפילה. אבל לא, אין שום ספק שפה בסופו של דבר הטעימה הזאת לפני התפילה אנחנו צריכים להקל בה. למה? כי לפי מרן הבית יוסף, קודם כל אנחנו קיבלנו הוראות מרן, ומרן קובע חד משמעית שזה דרבנן, זה דבר ראשון. דבר שני, הנימוקי יוסף מתיר לטעום. אמנם רוב הראשונים חולקים על זה, אבל פה המדובר הוא שאתה מברך, אתה רק טועם טיפה, כדי שלא יהיה ברכה לבטלה. אז יש פה עוד סניף להקל, בכיוון שאתה רק טועם. אבל יש פה עוד נקודה הרבה יותר חשובה. האיסור, למה אסור לטעום, אסור לאכול לפני תפילת שחרית? אז חז"ל אומרים, שמי שאוכל לפני התפילה, עליו הכתוב אומר, ואותי השלחת אחרי גביך. אומרים חז"ל, אל תקרא גביך, אלא גאיך. זה גאווה. אתה קם בבוקר, לפני שתתפלל על הדם שלך, תתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, אתה אוכל ושותה. הלשון של חז"ל, שאמר הקדוש ברוך הוא, אחר שאכל ושתה ונתגאה, מקבל עליו עול מלכות שמיים, זה גאווה. עכשיו הבן אדם הזה שטועם בגלל הברכה לבטלה, הוא לא חלילה רוצה להתגאות, הוא רוצה עכשיו להינצל מהאיסור. אז כאן אין את הגאווה. ועוד יותר מזה, הראשונים שסוברים שאסור לאכול לפני התפילה, אפשר להגיד שזה באכילה ממש. אלה שסוברים שאסור לאכול מדאורייתא, אני מתכוון, אלה שסוברים שזה אסור מדאורייתא, אפשר להגיד שהם מתכוונים דווקא אכילה ממש. אבל כשזה לא אכילה ממש, רק טעימה כדי להינצל, אז זה גם לא דאורייתא וזה גם לא גאווה. אז יש לנו הסתברות גדולה מאוד לומר שלטעום, אם הוא ברך בטעות לפני תפילת שחרית על דבר מאכל, שלטעום ממנו יש הרבה צעד להקל. בספר ברכת השם של הגאון הרב משה לוי, הוא מחמיר בזה. אבל לפי מה שאני אומר לכם, לפי כל הסברות והנימוקים שאני אומר, יש לי עוד סברות ונימוקים בזה. לא את כולם אמרתי כאן. אני חושב שבהחלט יהיה צריך לטעום. זה לא גאווה, זה רק טעימה. ומסתבר לומר שטעימה לכול העלמא לא תהיה דאורייתא. וגם יש נימוקי יוסף שמתיר לגמרי טעימה, וגם ברכה לבטלה זה ספק דאורייתא, לכן לפני התפילה שאדם יטעם.